ערב טוב נשים יקרות. בואו נברך בעזרת השם שנזכה לקדם את משיח צדקנו ברחמים ובורים במהרה בימינו, אמן. אליהו נביא, אליהו תשפיל, אליהו גלעדי, במהרה יבוא נמשך דוד, אליהו מזכור לטוב. ונזכה בסייעתא דשמיא לראות בבניין בית המקדש השלישי במהרה בימינו, אמן. כי עין בעין יראו בשוב אדוני ציון. אתה תקום תרחם ציון, כי עת לך ננה כי בא מועד. השיבנו אדוני אליך ונשוב, אחדש ימינו כקדם. ונזכה לעלות ארץ ישראל כנפי נשרים, ויהיה לנו חלק ונחלה בארץ ישראל. בשם השם נעשה ונצליח, אין עוד מלבדו. השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. וכל השיעור בעזרת השם לרפואה שלמה של כל עם ישראל, של כל החולים מאלף עטף, של כל הפצועים מאלף עטף, גם כל החולים ביניהם, יונה בת שרה זוהרה, יעקב בן שרה זוהרה, דבורה בת שרנה, ובעזרת השם שרה רחל בת חסידה שרה, רחל חיה בת שרה שרה, ואליעזר בן ראיה, אליעזר בן ראיה, לאה בת פרידה בעזרת השם, וסלי שרה בת תינוק, אצלי שרה בת סיוון, וארי שמעון בן מיטל מזל שהוא תינוק, ועוד מנדל יצחק בן מיטל, מנדל יצחק בן מיטל, ועוד בתינוק, והתינוקת שרה, ובעזרת השם כל מי שצריך, ושרה בת מלכה, וכל מי שצריך מאלף עטף בעזרת השם, רפואת הנפש, רפואת הגוף, דוד חיים בן עיר סדינה, רפואת הנפש, רפואת הגוף בעזרת השם לכל עם ישראל, ושהקדוש ברוך הוא יעמוד לימינם של כל חיילי צבא הגנה לישראל, ויעטרם בכתר ישועה ועטרת ניצחון בעזרת השם, וילכו לשלום ויחזרו לשלום, וכל החטופים יחזרו ביחד לשלום בעזרת השם, וכולנו, כל עם ישראל שיושבים בארץ ישראל, וכל עם ישראל בתפוצות, שנזכה לעלות לארץ ישראל לכנפי נשרים, ויהיה לנו חלק ונחלה בארץ ישראל, שכולנו נעשה בכל העולם כולו, כל האנושות כולה, כולנו נזכה לעשות תשובה שלמה מעומקא דליבא ברחמים גדולים בעזרת השם לפני ריבונו של עולם, שנזכה לעשות רצונו כרצונו. אני חייבת להגיד לך משהו. כן, רק שנייה. תביא לי לעצור אז רגע את זה, ואז תשאלי אותי. אנחנו חוזרים, הנה אנחנו פה, ברוך השם. זה המעלות של הזום וגם הצילום של השיעור. אז בנות יקרות, אנחנו ממשיכות השבת הזאת, שבת משפטים, שבת פרשת משפטים. יש לנו בשעה טובה, השנה היא שנה מעוברת, יש לנו שני אדרים, אדר א' ואדר ב', בשעה טובה, בסייעתא דשמיא. אז אנחנו בעזרת השם נדבר על זה עכשיו, על אדר א' ואדר ב'. אנחנו נלך רגע אל הספר. מופת לחג, אני מאוד אוהבת את הספרים האלה של מופת לשבת ומופת לחג בעזרת השם, ואנחנו נדבר רגע על אדר. יש לנו שני אדרים, ואנחנו מתחילים את אדר א', זה שני ימים של ראש חודש, יש לנו יום שישי ויום שבת, זאת אומרת זה שבת וראש חודש בסייעתא דשמיא, שזה דבר מאוד גדול. אז בואו נדבר קצת על ראש חודש, חודש אדר א', בכלל חודש אדר. אומר הרב חיים אבולפיה והרב אליהו כן מזמיר, בעל שבט מוסר, הם קיבלו מתלמידי רבי חיים ויטל להתענות בערב ראש חודש אדר ולקרוא את כל ספר התהילים כולו. תענית מתחילה מעלות השחר עד אחרי ערבית. אז בנות יקרות, בסייעתא דשמיא, בדרך כלל בערב ראש חודש המקובלים מתענים, כי בכל סוף אפשר לעשות, אפשר לתקן את כל מה שהיה לפניו. זאת אומרת, ובדרך כלל מה שעושים, מה זה סוף? אז לדוגמה, כל סוף יום זה תפילת מנחה. אז אדם יכול לתקן בתפילת מנחה את כל מה שהוא קלקל במהלך היום. אבל כמובן לקבל על עצמו לא להמשיך בקלקול, אלא לקבל על עצמו להבא לעשות רצונו של הקדוש ברוך הוא. אז זה נקרא סוף יום. כל סוף שבוע, שזה בעצם מנחה של ערב שבת, שזה מנחה ביום שישי, אז כל סוף שבוע אפשר לתקן את כל השבוע. וכל סוף חודש, שזה מנחה של ערב ראש חודש, אפשר לתקן גם את כל החודש. אבל יתרה על כן, בדרך כלל נוהגים המקובלים בערב ראש חודש לעשות תענית. תענית זה מעלות השחר עד רדת החשכה, צאת הכוכבים, ואז הם נוהגים לעשות תענית, וזה נחשב, זה נקרא יום כיפור קטן. סליחה, אני רוצה לשאול
לא שומעים? איך? סיגי, עוד פעם תעצרי את זה. רק רגע נעצור את זה ושוב פעם נחזור. אוקיי, אז אמרנו שערב ראש חודש, כמו שאתם זוכרות, דיברנו אריזל אומר שהזמנים הכי טובים ללכת לקברות צדיקים זה אמצע החודש, תתוו בכל חודש, וערב ראש חודש. אז בנות יקרות, ערב ראש חודש, המקובלים נוהגים לעשות תענית מעלות השחר, צד הכוכבים, וזה נחשב יום כיפור קטן, ועל ידי זה מחפרים על כל מה שעשינו כל החודש. לא רק בשבילנו, גם בשביל כל עם ישראל. אז לכן אומר רבי חיים אבו אלעפיה, הוא אומר כך, ורב אליהו פן מזמיר, בעל שבט מוסר, והם קיבלו את זה מהתלמידים של רבי חיים ויטל, להתענות בערב ראש חודש אדר ולקרוא את כל ספר התהילים כולו. ואנחנו יודעים שעל זה אומר רבי צבי אלימלך מדינו, ואיך ממתיקים דינים, הרי אנחנו עכשיו, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, המתקת דינים, איך אנחנו ממתיקים משפטים, זה דין, איך ממתיקים את הדינים. אז אומר דוד המלך פרק ו' בתהילים פסוק ב', מי ימלל גבורות השם ישמיע כל תהילתו. מי שרוצה למלל גבורות השם, זאת אומרת לשבור את הגבורות ולהפוך אותם לחסדים, יקרא את כל ספר התהילים. מא' עטף, בלי להפסיק באמצע, בלי לעצור, ומעולה לקרוא את זה בכותל. מההתחלה ועד הסוף, להמתיק דינים מעלינו מעל כל עם ישראל. אז לכן, כי אתם יודעים, ספר תהילים מקביל לחמישה חומשי תורה, לכן זה מחולק לחמישה ספרים. נכון, זה מחולק לשבעה ימים, אבל הספר עצמו מחולק לחמישה ספרים. מקביל לחמישה חומשי תורה, בראשית שמות ועיקה במדבר דברים. מי שקורא תהילים, קורא את כל הספר, או קורא בכלל תהילים, הוא כאילו מתעסק, כאילו לומד עכשיו בחמישה חומשי תורה. ולכן, ולקרוא את כל ספר התהילים כולו, והוא סגולה נפלאה. וכתוב כאן, וקיבלתי מהם על עניין זה עניינים נפלאים, והוא לא גילה אותם איזה עניינים. אז שנדע, בסייעת הדשמיה, שזה סגולה נפלאה לקרוא את ספר התהילים בערב יום, את כל ספר התהילים בערב ראש חודש אדר, כי יכול ראש חודש אדר כל האורות, הרי מחיית המלאק באדר, בחודש אדר. ולכן כל האורות של חודש, של מחיית המלאק יורדים עוד הפעם. בחודש אדר. ועניין גדול להתפלל בראש חודש אדר שתתקבלנה תפילותיו ורמז לדבר והתחנן אל השם בעת ההיא. פרשת והתחנן, חומש דברים, פרק ג' פסוק כ' ג', אומר משה רבינו, והתחנן אל השם בעת ההיא, אלו שבעת ימי אדר. השבעה ימים הראשונים של אדר, יש סגולה להתפלל, כי התפילה נהנית. עניין גדול להתפלל בראש חודש אדר שתתקבלנה תפילותיו. כי בחודש אדר יש כוח גדול לישראל שאפילו בהבל פיהם בלבד ימתקו כל הדינים והגבורות והרוחות הרעות, שלא ישלטו כלל וכלל בעולם. לא רק עלינו, אלא כלל וכלל בעולם, זה ממאור בשמש. כותב את זה מאור בשמש, פרשת משפטים. בדרשה שלו לשבת שקלים. ויתרה על כן, אומר דוד המלך, פרק ח' בתהילים, פסוק ג', כתוב, מפי עוללים ויונקים מסעדת העוז, למען צורריך להשבית אויב ומתנקם. בפרט תינוקות של בית רבם, שמתפללים ואומרים תהילים, ומבקשים על עם ישראל שאין בידיהם ח' תינוקות של בית רבן, אז בכלל הם שוברים את כל הדינים מעל עם ישראל ומכל העולם כולו. לכן נזכור שזה עניין גדול להתפלל בפרט, בכלל להתפלל, אבל בפרט בשבעה ימים הראשונים של חודש אדר, כי אנחנו יודעים, וההתחנן אל השם בעת ההיא, זה משה אומר, והוא התחנן לקדוש ברוך הוא בשבעת ימים הראשונים, ובזין באדר הוא נפטר, עליו השלום זכותו תגן עלינו, ואנחנו יודעים שאין נביא כמו משה רבינו. יתרה על כן, אדר הוא הכנה לניסן. בדיוק כמו שאלול הכנה לתשרי. ואנחנו יודעים מפרשת בו, החודש הזה לכם, ראש חודשים, דאורייתא, החודש הראשון של השנה זה חודש ניסן. דרבנן, החודש הראשון של השנה זה חודש תשרי. לכן, חודש ניסן, אם זה החודש הראשון של השנה דאורייתא, אז החודש האחרון של השנה דאורייתא זה חודש אדר. אז אדר הוא הכנה לחודש ניסן. כי באדר,
באדר הנס היה חבוי בתוך הטבע, ובניסן, מלשון נס, הנס הוא כבר מעל הטבע, יצאנו ממצרים, זה חודש הגאולה, זה כבר מעל הטבע, השם שידד את מערכות הטבע. ולכן, בנות יקרות, בדיוק כמו שבאלול, זה הכנה לחודש תשרי, כחודש תשרי, וזה ראש השנה, שזה יום הדין הגדול, אז אלול אנחנו קמים לסליחות, ומכינים את עצמנו ליום הדין הגדול, ככה חודש אדר מכין אותנו לחודש ניסן, לגאולה מעל הטבע, בעזרת השם. בחודש אדר, השם מחה את עמלק, את המן ואת הסרט בניו, ואת כל העמלקים שקמו להכות את עם ישראל, בדיוק כמו שהם אנחנו רואים אותם, ויציצו כל פועלי אבן להישמדם עד עד. אנחנו רואים אותם גם היום, הולכים ומצטרפים עם כל הטרוריסטים, והולכים ומפגינים, ואפילו לא יודעים מה הם מפגינים, רק מה שמשותף ביניהם זה שנאת ישראל. אין להם אפילו מושג על מה הם מפגינים. אבל אנחנו רואים ואנחנו יודעים שדוד המלך אמר בפרק צדיק ב' צדיק ב' בתהילים, ויציצו כל פועליה ונשמדם עד עד, כך היה באדר וכך גם יהיה היום, כי יש בעל הבית לעולם, ובעל הבית הוא הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם. אמר אברהם אבינו, אם יש בירה, יש מנהיג לבירה, והמנהיג הוא הקדוש ברוך הוא, והוא קובע מה יהיה בעולם, הוא הדין והדיין, לא אף אחד אחר. ולכן בנות יקרות, אשליך לשם יהבך והוא יכלכלך. לכן הוא כתוב כאן שאדר הוא הכנה לניסן כמו אלול לתשרי, וראוי לכל איש מישראל לשוב בתשובה בחודש אדר, המסוגל לתשובה יותר, שהיא תשובה מאהבה, כי אנחנו יש את פורים והכל בשמחה, לעומת אלול שתשובתו היא מיראה מתוך פחד, כי אנחנו לפני יום הדין הגדול. ובפרט בשנה מעוברת שחזל עיברו חודש אדר דווקא, ולא, למה לא עיברו חודש חשבן, חודש כסלב, חודש טבת, חודש שבט, אלא דווקא את חודש אדר, כי בחודש אדר התשובה היא בשמחה. חודש אדר השם, השם מחה את עמלק, ולכן החזל דווקא עיברו את חודש אדר, זאת אומרת שיש אדר א' ואדר ב', דווקא את חודש אדר. ובפרט בשנה מעוברת שחזל עיברו חודש אדר דווקא, כי מזל ישראל גובר בו להתגבר על אויביו, על עמלק וערב רב שנמצאים בקרבנו ונמצאים בקרב אומות העולם, והשם ישמור על עם ישראל וישמור גם על כל חסידי אומות עולם, כל אומות העולם שעומדים בעד ישראל ועוזרים לישראל ומכירים בריבונו של עולם ולא מפחדים, אם זה מתוך המוסלמים, אם זה מתוך הנוצרים, אם זה מתוך ההודים, מתוך כל העולם, זה נקרא חסידי אומות עולם, שעומדים לצד ישראל, הקדוש ברוך הוא ישמור על עם ישראל וגם עליהם בעזרת השם. כי מזל ישראל גובר בו, ואם לא הספיקו לעשות תשובה בלמד ימים של אדר א', יעשו תשובה בלמד ימים של אדר ב'. וכן דרש הרב שלום מבלז, עליו השלום זכותות הגן עלינו, בפרשת מקץ, כי שם כתוב בפרשת מקץ, רק שנייה, שם בפרשת מקץ כתוב כך, כאילו לא התמהמנו, אתם זוכרים שיעקב אבינו אומר לבניו, לכו ושיברו לנו אוכל, תלכו שוב פעם למצרים, אומר לבנים שלו, והבנים אומרים לו, יהודה אומר לו, כי לא התמאמנו, כי אתה שבנו זה פעמיים. אם לא התמאמנו כאן, אז היינו שווים כבר, פעמיים היינו שווים. מה זאת אומרת? מאחר ויוסף אמר להם שהם חייבים להביא את בנימין איתם, כשהם אמרו את זה להביאם ליעקב אבינו, יעקב לא הסכים לתת את בנימין, אז לא יכלו לחזור בחזרה בכדי לשבור את הרעב שהיה. אבל המשפט הזה אומר הרב שר שלום מבלז, עליו השלום זכותות הגן עליה, אומר, הוא מכיל סודות בתוכו, כי מה זה? כאילו ללולה, למד וב, למד א', זה אלול, אותיות אלול. ואחר כך התמאמנו, כי אתה שבנו פעמיים. זאת אומרת, אם לא שבנו בחודש אלול, עכשיו יש לנו הזדמנות בשנה מעוברת לשוב פעמיים. יש לנו אדר א' ואדר ב'. תראו כמה שם אוהב אותנו. אנחנו הרי בתוך השובבים. אנחנו עדיין נמצאים בתוך השובבים. ואנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא אומר, טוב, תחזרו בתשובה בחודש אלול, כי זה החודש האחרון של השנה, דרבנן. אז כתוב שנותנים לבתולה 12 חודשים.
אומרת הגמרא, מה זאת אומרת? שאפשר, הסוף מכיל את כל מה שהיה לפניו, אז אפשר לעשות תשובה. אנחנו מקבלים, קודם כל, מכירים בטעות שלנו, מתוודים, אומרים חטאתי, אביתי, פשעתי, ומקבלים על עצמנו, לא לחזור על זה, מקבלים עלינו, על עצמנו קבלות טובות, וכל מי שמקבל קבלה על עצמו זוכה לראות ישועות, ומבקשים מהקדוש ברוך הוא לעזור לנו לא לחזור על אותם טעויות. ולכן הסוף, אמרנו כל דבר שהוא בסוף, אנחנו יכולים לחפר על כל מה שהיה לפניו. אז לא שאנחנו נעשה תשובה ועל מנת לחזור חס ושלום על החטא, כי אז זה לא מחפר על כלום, אבל לעשות תשובה על מנת לקבל על עצמנו לא לחזור על זה. ולכן בנות יקרות, אנחנו רואים שאם באלול השם אומר לנו תקומו לסליחות, ועשינו ולא עשינו תשובה, הוא מחכה לנו עד הושענא רבה, שאז הוא שפיזין זה דוד המלך, ואז אנחנו על ידי תהילים, על ידי הפה יכולים, והחיבות הרבה, חבית ולהבריך, יכולים על ידי זה עוד לתקן את, לסתום את פיות המקטרגים, לתקן את מה שעשינו, ואם עדיין לא עשינו, השם נותנו הזדמנות, עד זאת חנוכה, שהיה פרוסה בשמיים, יש עד פרוסה בשמיים לקבל את השבים, וזאת חנוכת הבית, עד זאת, וזאת חנוכה, וגם אם פה לא עשינו תשובה, השם אומר, טוב, בסדר, שובו בנים שובבים, והרפא משובותיכם, אז הוא אומר, אוקיי, אומר הנביא ירמיהו, אז יש לכם בזמן שקוראים את כל פרשיות השובבים, שזה פרשת שמות וירא, בו בשלח, יתרו ומשפטים, ובשנה מעוברת גם תו תו תרומה ותצווה, אז גם פה אפשר לעשות תשובה, ואם לא עשינו תשובה עדיין, אז תראו כמה רחמים יש לקדוש ברוך הוא, מה הוא רוצה מאיתנו? שנדע אותו, ונלך בדרך שלו, שיוכל, שכל הטוב שלו יגיע אלינו. אז גם אם פה לא עשינו תשובה, אז בסייעת הדשמי אומר הקדוש ברוך הוא טוב. אז אני אתן לכם את הרבותינו זכרם לברכה, עיברו את השנה, דווקא את הדר, את הדר הכפילו, אז אני נותן לכם, הנה, כאילו להתמאמנו זה אתה, שבנו זה פעמיים באדר א', ואם התמאמנו, אז יש לנו גם אדר ב' לשוב בתשובה. כמה השם כל רחום וחנון, נערך אפיים ורב חסד ואמת. אז לכן אנחנו רואים, ואיך אנחנו נעשה, אז יש דבר מאוד יפה. אני הולכת לחוק לישראל, ובפרשת משפטים ליום רביעי, אז שם כתוב בדברי מוסר, כתוב כך, שאם אדם לא שמע לקדוש ברוך הוא, ולכן, והוא פשע, זאת אומרת, אם עשה פגם הברית, ואתם יודעים שברית המאור קשורה לברית הלשון, זאת אומרת, זה הפה, זאת כי לשון הרע, לשון הרע שקולה, כנגד שלוש עבירות שעליהן נאמר יערג ובל יעבור, זאת אומרת, עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. לכן, ברית הלשון קשורה לברית המאור, וברית המאור קשורה לברית הלשון, כי תחת אשר הרבית הפשע בילדי פשע, זרע שקר, טוב אשר תאחוז שפע תחת פשע, כי שפע ופשע זה אותן אותיות. ובזה תרבה השפע, כי אם תף הקצב ועובר על פשע, ומה ראשי תיבות של פשע, אז פי זה פיזור, אז פיזור, זרע, פיזור של מילים, של תיבות, כי ברית מילה, מילה זה גם מילה שיוצאת מהלשון, אוקיי? אז זה פיזור, אז יש לנו פה פיזור, ואחר כך שין זה שבת, ועין זה ענבה. אז איך אנחנו מתקנים את זה? על ידי שמירת שבת, הופכים את הפשע לשפע. על ידי שמירת שבת, על ידי שנהיה בעלי ענבה, ועל ידי זה שאנחנו נפזר, פיזר נתן לאביונים, צדקתו עומדת לעד. שניתן צדקה, כי צדקה תציל ממוות. אז בנות יקרות, על ידי זה בסייעת הדשמי, אנחנו זוכים לחפר על האבונות שלנו ולקבל על עצמנו לא לחזר עליהם ולעשות רצונו כרצונו. ואז הצדקה, פיזר נתן ללבנים, צדקתו עומדת לעד, פרק קופיות בית בתהילים. אז איך אנחנו, איך אנחנו יודעים שזה באמת כפרה, הכסף, הצדקה שאנחנו נותנים? כי כסף במילויותיות, חף זה חף פי, חף זה 20 פי, זה 80, ביחד זה 100. סמך זה סמך מם חף סופית, סמך זה 60, מם זה 40, וחף זה 20, ביחד 120. ואז יש לנו פי, פי ה, פי זה 80, ה זה 5, 85, ביחד זה 305.
305 כמניין סה שהיו מקריבים, כשהיה בית המקדש, היו מקריבים על הקורבן סה, שין זה 300, ה' זה 5, זה סה, שמקריבים אותו קורבן, וזה כמניין כפרה, חף זה 20, פי זה 80, ריש זה 200, ה' זה 5, 305. לכן בנות יקרות, צדקה תרתי משמע מצילה ממוות. אז אנחנו רואים כאן שאנחנו זוכים לעשות תשובה, יתרה על כן, חודש אדר שמזלו דגים מסוגל לפקידה בזרע של קיימה. למה? כי לכתיב העיגול הרוב בקרב הארץ. ואנחנו יודעים שהמזל של, של חודש אדר זה דגים. על זה נאמר, אומר רבי שמעון בר יוחאי, שאדם, זה אומר רבי שמעון בר יוחאי, ואתם קרואים אדם. זאת אומרת, עם ישראל קרואים אדם. למה? כי אדם בראשי תיבות זה מזל דגים אדר. ולמה דווקא מזל דגים אדר ולא התייחס לשאר המזלות? כי איכן חיים הדגים? הם חיים בתוך המים. ולכן הוא אומר שאנחנו משולים לדגים, כי אנחנו זקוקים למים, הו כל צמא לכו למים, אומר ישעיהו הנביא, ולכן המים, התורה משולה למים, ועם ישראל אין לו חיות אלא בתורה. שיודע מאיפה הוא בא ולאן הוא הולך. לעם אין המשך ואין לו עתיד אם הוא לא קשור, אם אין לו עבר, אין לו לא הווה ולא עתיד. ואנחנו צריכים להיות קשורים במסורת סבא. למה? כי אנחנו ילדים, אנחנו קוראים ישראל, על שם אבותינו הקדושים, ישראל בראשי תיבות, זה אברהם, יצחק ויעקב, שרה, רבקה ורחל ולאה. זה ישראל, כל שלושת האבות וארבעת האמהות. ולכן בנות יקרות, אנחנו צריכים ללכת על פי מסורת סבא, וזה מה שהחזיק אותנו במשך, מהיום שנעשינו עם עד ימינו אנו. לכן בנות יקרות, חשובה מאוד התשובה, וחודש אדר מאחר, והמזל שלו זה דגים, ודגים, ועיגול הרוב כתוב, ברך אותם, יעקב אבינו את אפרים ומנשה, ברך אותם, ועיגול הרוב בקרב הארץ, לכן הברכה הזאת של הדגים, מי שקשה לו להיפקד, בחודש אדר, יש לנו שני חודשי אדר השנה הזאת, כי זו שנה מעוברת, יכול להיפקד בזרע בר קיימא דורש ומבורך. וכתוב במסכת ראש השנה, דף ח' עמוד א', שהצון מתעברות באדר, וישראל חשיבי עמו וצון מראיתו. אנחנו נחשבים עמו וצון מראיתו. וכתוב עוד בספר פוקד עקרים, כי כך קיבל בקבלה, וכן כתוב בליקוטי מאמרים, שחודש אדר שמזלו דגים מסוגל לפקידה בזרע של קיימה. יתרה על כן, חודש זה מסוגל לפרנסה, כמאמר רבותינו זכרונם לברכה, רוצה שיתקיימו נכסיו איתה בהם אדר. מי שרוצה שיתקיימו נכסיו איתה בהם אדר, מה זאת אומרת? אז בואו נסתכל, כי כתוב בפרק צד ג' בתהילים פסוק ד', אדיר במרום השם, אז זה אומר המאור עיניים. מדוע עם ישראל, משנכנס אדר מרבין בשמחה, מדוע עם ישראל מתחילים לשמוח, כתוב משנכנס אדר מרבין בשמחה, הרי הנס והישועה של עם ישראל הייתה באמצע החודש, בפורים, מדוע אנחנו מתחילים את תחילת החודש? מאחר שהרוצה, בגלל מסכת ביצה, דף ט"ו ועמוד ב' כתוב, הרוצה שיתקיימו נכסיו איתה בהם אדר. זאת אומרת, מי שרוצה שיתקיימו נכסיו הגשמיים והרוחניים, איתה בהם אדר. אומר על זה עיניים, המאור עיניים, מה זאת אומרת איתה בהם אדר? א', שאלופו של עולם דר בחודש אדר בינינו. איך לא נהיה שמחים? תבינו, אנחנו אומרים, משנה נכנס אדר מרבין בשמחה, אנחנו צריכים להרבות בשמחה. על חודש אב אנחנו אומרים, משנכנס אב ממעטין בשמחה. זאת אומרת, כל השנה צריכים להיות שמחים. באדר מרבין בשמחה, מוסיפים על השמחה, באב שמחים, אבל ממעיטים קצת מהשמחה. למה? כי שמחה מראה הכרת הטוב לקדוש ברוך הוא, על כל דבר, על כל מידה שהוא מדד בשבילנו. מידה שהיא נראית לנו טוב, ומידה שגם נראית לנו לא טוב. אתגרים שנראים לנו לא כל כך טובים, אבל הכל טוב. מההתחלה ועד הסוף. לכן בנות יקרות בסייעתא דשמיא, אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא דר בינינו,
אז בטח שנהיה שמחים, כי אלופו של עולם דר בינינו, אלופו א', א', כותב את הסופר סתם ו', ושני יהודים, יהוד למעלה מצד ימין ויהוד למטה מצד שמאל, יהוד זה 10 ועוד יהוד זה 10 בגימטריה, ו' זה 6, 26 יהוד כ' ו' כ'. זאת אומרת, יש חסד. השם מקבל את התשובה שלנו יתרה על כן, לכן כתוב שאנחנו בעצם, הרוצה שיתקיימו נכסיו הרוחניים והגשמיים, איתה בהם הדר, שיזכור את הקדוש ברוך הוא, יעבוד את הקדוש ברוך הוא בשמחה, ירבה בשמחה, ירבה בצדקה, פיזר נתן לאביונים, צדקתו עומדת לעד, אדיר במרום השם, בעזרת השם, על ידי זה בסייעתא דשמיא, ייפתחו ברכת השם איתה עשיר, ובזה שאנחנו נפתח יד, ונזכה אחרים, גם הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו. אני רוצה לספר לכם על צדיק נסתר, רבי אברהם הררי רפול, עליו השלום זכותו תגן עלינו, מחכמי פורת יוסף בירושלים. הוא היה מתלמידיו של השדה, והיה גדול שבגדולים, הן בפשט והן בקבלה. והוא בגודל סניותו כתוב עליו, היה מחסה את עזוז נוראותיו תחת מעטה של מליצות שנונות וגימטריות לרוב. פעם התבטא עליו סקן המקובלים וראש עדת המכוונים, הרב מרדכי שרעבי עליו השלום, זכותו תגן עלינו, וכך הוא אמר עליו, שהוא צדיקו של עולם. אתם יודעים שהעולם קיים על 72 צדיקים, אבל צדיקים נסתרים. 36 שנמצאים בארץ ישראל ו36 שנמצאים בחוץ לארץ, בתפוצות, וביחד 72 כמניין עין בית שמות, עולם חסד ייפנה. עין בית זה חסד. עולם חסד ייבנה. התבטא עליו רבי מרדכי שעבר רבי עליו השלום זכותו תגן עלינו ואמר, הוא צדיקו של עולם, אין כמוהו, לא בספרדים ולא באשכנזים. לא בארץ ולא בחוץ לארץ. ואף אחד לא יודע אותו. זאת אומרת שהוא צדיק נסתר. אני אראה לכם את התמונה של הרב אברהם הררי רפול. זו התמונה שלו עליו השלום זכותו תגן עלינו. אני רוצה להגיד לכם, זה קשור לחודש אדר. שפעם היה תלמיד חכם שקיבל דלקת ריאות, לא עלינו, והרופאים התייאשו ממנו, כבר לא היה הרבה מה לעשות, ובאו לרבי אברהם הררי רפול ושאלו אותו מה לעשות. אמר להם, חודש אדר, אין דלקת ריאות. ראשי תיבות של חודש אדר, אין דלקת ריאות. לכן, ובסייעת הנשמה, איך שהוא הוציא את המילים, תוך זמן קצר, הבחור נעשה בריא, והרופאים אפילו לא הבינו איך נעשה בריא, זה היה נס מעל הטבע. אז חודש אדר, אני השם רופאך, בעזרת השם רפואת הנפש, רפואת הגוף לכל עם ישראל, באשר הם, ובזכות זה בעזרת השם, גם ראשי תיבות של חודש אדר, אין דבר רע. כל דוד רחמן על איתיו אביד. כל מה שעושה הקדוש ברוך הוא זה רק לטוב בעזרת השם. ותדעו לכם, אומר אריזל, מדוע המשרים פללים ואינן נהנים, שצריך לכוון, שאומר מאחר ואינם יודעים לכוון בשם של השם, אבל כולנו יודעים, השם של השם יוד קי וו קי, הוא רשום בתוך הסידור, אבל הוא אומר שיש 12 צירופים לשם השם, ליוד קי וו קי, ושם התשובה של הקדוש ברוך הוא, אהיה אשר יהיה 12 צירופים, ואפשר לכוון בהם אך ורק במוסף של ראש חודש. באמצע תפילת 18, כשאנחנו אומרים ברוך אתה השם, מקדש ישראל וראשי חודשים, ויש לנו שני ימי ראש חודש, יום שישי ויום שבת בעזרת השם, זה שבת וראש חודש. ולכן הצירוף של שם השם הוא מגיע מפרשת ויחי, פרק ממתת, פסוק י' א', וכתוב עירו ולסורקה בני אתונו סופי תיבות, זה השם השם לחודש אדר, והשם של השם לחודש אדר, אני אומרת קוף, אבל תדעו שזה ה', זה קוף, קוף יוד וו, זה השם של השם, צירוף של, של השם מתוך שם השם יוד קי וו קי, והצירוף של השם מתוך שם התשובה אהיה, אהיה, זה הצירוף הוא האות ה' והאות, ועוד פעם שוב האות ה', האות א', ואחר כך האות וו. וצריך רק לכוון, לא להוציא את זה מהפה, אלא פשוט לראות את, לראות את האותיות, כשאנחנו אומרים ברוך אתה השם, לעצור רגע, זה לא הפסק, רק לראות את זה מול העיניים, ולהמשיך, מקדש ישראל וראשי חודשים,
ובסייעתא דשמיא על ידי זה פותחים את כל השערים לבריאות, פרנסה ברווח, שלום בית, זיווגים, מתיר אסורים, כל מה שצריך בעזרת השם, כל דבר שאנחנו צריכים בסייעתא דשמיא, לא רק עלינו, עלינו ועל כל עם ישראל ועל כל העולם כולו. אז בנות יקרות, זה בבחינת חודש אדר, אני רק אתן עוד משהו, בבחינת פרשת משפטים, אמרנו שמשנכנס אדר מרבין בשמחה, אנחנו פרשת משפטים, ואלה משפטים אשר תשים לפניהם, על זה אומר, הרהט מאפתה, עליו שלום סרטו תגן עלינו, שיש לו בספר אוהב ישראל, ומצטט אותו רבי פנחס פרידמן, והוא אומר שם שצריך להתייחס לפירוש של אונקולוס, ששם הוא כותב, ואילן דיניה די תסדר כדמהון. ואלה הדברים אשר תסדר לפניהם. זאת אומרת, מלמדים אותנו כאן איך ממתיקים את הדינים, איך אדם ממתיק את הדין מעליו. אנחנו ממתיקים את הדינים על ידי זה שנסדר את האותיות שבאות לפני שם השם, שהוא שם של דין, שם השם י' כ' ו' כ', זה חסד, ושם השם אלוקים זה שם של דין. ותדעו לכם שאלוקים זה הלבוש של שם, זה ממש הלבוש של י' כ' ו' כ', של שם החסד. אז איך אנחנו מתקים את שם החסד? אומר על זה אריזל, כמו שאונקלוס אומר, ללכת לאותיות שבאות לפני שם אלוקים. מה בא לפני א', אין עוד לפני א', ולכן א' נשארת א', לאחר מכן, מה בא לפני למד, האות חף, מה בא לפני האות ה', האות ד', מה בא לפני האות י', האות ת', מה בא לפני אות מ' סגורה, אות מ' פתוחה, אבל מחר וזה סוף המילה, זה עדיין נשאר מ' סגורה. אז אנחנו רואים שאנחנו מקבלים את השם, האות א', האות חף, האות ד', האות ת' והאות מ'. כל זה, זה שם, אומר אריזל, זה שם השם, זה שם הביטחון של השם. אז בעצם איך אנחנו מעוררים את זה? וזה מרקח את הדינים מעלינו. איך אנחנו מעוררים את שם הביטחון של השם בסייעתא דשמיא? איך אנחנו מעוררים את השם הזה? אז קודם כל, על ידי זה שאנחנו לא נפלים, אין ייאוש בעולם. אנחנו לא נופלים לייאוש, לא לעצבות, ואנחנו לא נופלים לדיכאון. ייאוש, עצבות ודיכאון זה מהסית רעך, זה מהצד של היצר הרע. ולעומת זאת, שברון לב זה מהצד של קדושה. זאת אומרת, שברון לב זה קדושה, וייאוש, עצבות ודיכאון זה מחוסר הקדושה, זה מהסית רעך. למה? כי עצבות וייאוש ודיכאון מובילים אותנו לכביש ללא מוצא. זאת אומרת, אנחנו נשים עצלנים, אנחנו לא מסוגלים להתפלל, לא מסוגלים לעשות שום דבר, אין שום ערך בשום דבר שיש לנו, אפילו שאנחנו יכולים להניע את הידיים ואת הרגליים וללכת לשירותים ולאכול. אנחנו לא רואים את החיובי שיש לנו בחיים, אנחנו לא מסתכלים לחצי כוס המלאה, אלא לחצי כוס הריקה, ועל ידי זה אנחנו גם נמנעים מלברך ולעשות כל מה שהשם רוצה אותה, שנעשה. אז זה מצד הסתרה אחת, שברון לב, אנחנו יודעים שזה מצד שזה מצד החסד של הקדוש ברוך הוא. אנחנו הולכים בפרק נון א' בתהילים, פרק נון א' בתהילים, כתוב בפירוש, וזה זבחי אלוקים רוח נשברה. זאת אומרת שבמקום הקורבנות שהיו נותנים כשהיה בית המקדש קיים, היום אנחנו נותנים שברון לב, זבחי אלוקים רוח נשברה, לב נשבר ונתקה אלוקים לא תבזה. לכן בנות יקרות, אנחנו לא צריכים ליפול בייאוש ובדיכאון ובעצב, בעצבות. אז בנות יקרות, בואו נסתכל, אומר ישעיהו הנביא, ביטחו בהשם עדי עד, בפרק כ"ו, פסוק ד' בישעיהו הנביא, ביטחו בהשם עדי עד.
כשאדם בוטח בהשם עדי עד, עד זה שם הביטחון של הקדוש ברוך הוא בגימטריה, כי אמרנו, האותיות שבאות לפני השם אלוקים, שזה שם הדין, על ידי זה שאנחנו מעוררים, מאירים את שם הביטחון של הקדוש ברוך הוא, שזה האותיות שבאות לפני שם הדין של הקדוש ברוך הוא אלוקים, שזה האות א', והאות חף, והאות ד', והאות ת', והאות מם, אז זה שם השם של הקדוש ברוך הוא של ביטחון, כשאנחנו מעוררים אותו, אז אנחנו ממתיקים את הדינים מעלינו. איך אנחנו, ואז הבוטח באשר חסד יסובבנו, אז איך אנחנו מעוררים אותו? אז בואו נסתכל, ואמרנו, ביטחו באשם עדי עד, וזה, זה, העד זה שם, זה שם, שם הביטחון של השם. כי א' זה אחד, ד' זה ארבע, ת' זה תשע, ומם זה ארבעים, ביחד זה 74. 74 זה עד. עין זה 70, ד' זה ארבע, 74. כלומר, ביטחו באשם עדי עד, כשאנחנו בוטחים באשם, אז אנחנו מאירים, מעוררים את השם, כשיש התערות הדלתתה, יש התערות הדלילה, אנחנו מעוררים את השם של השם, השם הביטחון של השם. אז בואו נסתכל, אנחנו הולכים לאורחות צדיקים, שער תשיעי, שער השמחה, ושם כתוב, אשליך לשם יפך והוא יכלכלך. זאת אומרת, שישמח האדם בחלקו, שיקבל בשמחה התארה כמו הטוב. לכן אומר שולחן ערוך, שצריך לברך על הרע כמו שמברך על הטוב. כי הכל טוב, כי כל דוד רחמנא לטב אביד. השם, כל מה שמודד לנו זה הכל רק לטובה, אנחנו בתוך התמונה, השם מחוץ לתמונה הוא רואה את הכל. אנחנו נקודתית בתוך התמונה, אנחנו לא רואים את הכל. כמו לדוגמה, יש פה תמונה, אנחנו נקודה בתוך התמונה, ואנחנו לא רואים את כל התמונה. אנחנו רואים, אנחנו בתוך הנקודה, רק רואים מה שנמצא סביבנו, אבל השם רואה את כל התמונה מבחוץ, הוא יודע מה טוב ולאיפה לא הוביל אותנו. מה הכי טוב בשבילנו לתיקון שלנו? אנחנו עוברי אורח בעולם הזה. כמו שאומר רמח"ל במסילת ישרים, אנחנו עוברי אורח, אנחנו רק באים לכאן, והעולם הזה מאוד חשוב, זה עולם העשייה, כי רק פה יש כלים שאנחנו יכולים להשתמש בהם על מנת להכין את עצמנו לעולם הבא. משם להגיע בסייעתא דשמיא לגן עדן. אז הכלים נמצאים בעולם הזה, רק פה בעולם הזה אנחנו יכולים גם לעזור למי שיצא מהעולם הזה, על ידי שמירת תורה ומצוות, וקריאת תהילים, ולעילוי נשמת, וכל מה שאנחנו עושים בתוך העולם במעשה, כי כל מצווה שאנחנו עושים יש לה שלושה לבושים. ומחשבה, דיבור ומעשה. אז כל דבר מתלבש בשלושה לבושים, ורק פה בעולם הזה, שזה עולם חשוב, כי רק פה אנחנו, הכלים כאן, בכדי להכין אותנו למסע שלנו, שזה, בצד השני זה אינסוף, זה המסע שלנו, פה הנשמה לבושה בגוף, המלבוש שלה זה הגוף. אבל כשהנשמה יוצאת מהגוף, אז יש לה חלוקה דרבנן שהיא הכינה לעצמה. זה לבוש רוחני שהכנו על ידי הכלים שלנו בעולם הזה, כשאנחנו הולכים בדרך השם. ואז השם מזכה אותנו ומשפיע עלינו חסד ורחמים וכל טוב, כי השם הוא טוב, ודרך הטוב להיטיב, והכל תלוי בנו, במעשים שלנו. כי למעלה זה הכל חסד, אבל כשזה מגיע להנהגה של זעיר אנפין, זאת אומרת לעולם הזה, אז זה מתחלק לשלושה חלקים, ואנחנו בנויים ככה, שלושה קווים, הקו האמצעי שזה קו השלום, קו המשפט, הקו הימני שזה החסד, והקו השמאלי שזה הדין, וכך אנחנו בנויים. אז כל הצד הימני שלנו זה חצד, כל הצד השמאלי זה דין. ותלוי בנו במעשים שלנו, אם שמענו להשם ועשינו מצווה, כמו שאנחנו מורכבים מגוף ונשמה, ככה גם המלאכים בנויים מגוף ונשמה. רק אנחנו, הגוף הוא פיזי והנשמה היא רוחנית, אבל אצל המלאכים הגוף והנשמה הם רוחניים. איך אנחנו יוצרים אותם? על ידי עצם העשייה של המצווה, אנחנו יוצרים את הגוף של המלאך.
את הנשמה אנחנו יוצרים על ידי הכוונה שהיה לנו בלב לעשות את זה. דוגמה, אמרנו אמן, עצם האמירה של אמן יוצרת את הגוף של המלאך. אבל אם אמרנו אמן מכל הלב, יצרנו את הנשמה של המלאך, מלאך שלם יצרנו. לכן אמן בראשי תיבות, מלאך אחד נוצר. ולכן בנות יקרות, מיד המלאך הוא לא מוגבל בגוף, בזמן ובמקום. אין לו גוף שמוגבל בגוף, בזמן ובמקום. מיד הוא עולה למעלה לקדוש ברוך הוא, אומר, נוצרתי ידי פלונית בת פלונית. ולעומת זאת גם בצד השני, גם מלאכים לא טובים, אנחנו יוצרים באותה צורה. גם את הגוף שלהם וגם את הנשמה שלהם. לכן בעזרת השם נזכה ליצור רק מלאכים טובים בסייעתא דשמיא. ולכן בנות יקרות, לעולם אדם יראה את עצמו חציו חיה וחציו זכאי, אם עשה מצווה, הוא זיכה את עצמו ואת כל העולם כולו, ואם לא עשה מצווה, עשה ההפך ממצווה, גרם חסך גם לעצמו וגם לכל העולם כולו. לכן זה במוזניים, לכן אנחנו בנויים כמוזניים, שזה המוזניים, זה העמוד האמצעי, והנה שני הסקיילס, ימין, שזה כל הזכויות, ושמאל, שזה כל החובות. אנחנו בנויים ככה להזכיר לנו שיש ריבונו של עולם, יש דין ודיין לעולם, העולם הוא לא הפקר. אין מקרה, הכל רק מהשם. אז בנות יקרות, אנחנו באים עכשיו לאורחות צדיקים, לשרצ'י, שזה שער השמחה, ותדעו שאדם בשמחה, על ידי השמחה, לא שמחה של הוללות, אלא שמחה של קדושה, על ידי השמחה, השמחה זה ראשי תיבות מחוק שטרי חובותינו היום. על ידי השמחה אנחנו מראים הכרת הטוב לקדוש ברוך הוא בכל מידה ומידה שמודד לנו, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מועדיך. מועדיך זה לא רק בכסף, אלא מועדיך זה בכל מידה ומידה שמודד לך. בקריאת שמע. לכן מברכים על הרע כמו שמברכים על הטוב, כי כל דוד רחמן על יתב אביד. ואומר, מהו גדר הביטחון? אנחנו רוצים לעורר, אנחנו רוצים להמתיק את הדינים עלינו, אז מהו גדר הביטחון? וזה דבר מביא שיבטח האדם באלוקים, זוהי האמונה. גדר הביטחון זוהי האמונה. הכלי של האמונה זה התפילה. אומר רבי נחמן ברסלב שהכלי של האמונה זו התפילה, התפילה היא כלי של אמונה. מתוך שמאמין בבורא שכל הצלחתו בעולם הזה ובעולם הבא, הכל הוא ממנו, ואין אחר זולתו, נותן ליבו לאהוב אותו בכל לבבו. ומהו גדר האמונה? ואיזה דבר מביא אדם לידי אמונה שלמה? הוא שלא יתנועע מדבר רע, ושיקבל כל הבא עליו בשמחה. זאת אומרת, כמו שיש לנו הלכה בשולחן ערוך, שחייב אדם להודות לקדוש ברוך הוא, על הרע כמו שהוא מודה על הטוב, לדעת שהכל טוב, כל דוד רחמן על יתב אביו. ולכן בנות יקרות, לפני שמגיעה האמונה, קודם צריך שיהיה לו על אדם דעת את השם, לדעת שיש בורא עולם, שהעולם הוא לא הפקר. אנחנו רק עוברי אורח, נכנסים ויוצאים. אדם שהוא בר דעת לא צריך לגמור אוניברסיטה, או ללכת לאקדמיה להבין שאם אנחנו נכנסים ואנחנו יוצאים, יש משהו יותר גבוה בעולם הזה מעלינו. יש איזושהי מטרה רוחנית יותר גבוהה להביאה שלנו לעולם הזה. לכן תינוק זה אותיות של ניתוק. התנתקנו מעולמות עליונים, הנשמה, והגיעה לעולם הזה. היא לא רוצה לבוא לעולם הזה, הנשמה. זה נקרא עולם השקר. המטרה שלנו למצוא את האמת מתוך השקר, לדעת את השם. וכל העניין של היצר הרע, הוא מכיר את בורו, הוא יודע מי בורא עולם. הוא רק מסית אותנו, בכדי שאנחנו נתגבר עליו, ואז יש לנו זכות. ככה היינו תחת כיסא הכבוד, ונהננו מזיו השכינה בחסד של השם. עכשיו השם הביא אותנו לעולם לדעת אותו, ורק על ידי ראייה אנליטית וחשיבה אנליטית של מה שאנחנו רואים במידות של הקדוש ברוך הוא, ראוי שאדם ידמה לקונו, אומר רבי משה קורדובה בתומר דבורה, איך ידמה לקונו? במידות שלו. הוא רחום, גם אנחנו רחומים. הוא מלביש ערומים, גם אנחנו מלבישים ערומים. כל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד באמת, אז איך ראוי שאדם ידמה לקונו במידותיו. ולכן על ידי זה יהיה לנו דעת את השם. לכן תינוק זה אותיות ניתוק.
תינוק זה אותיות תיקון, באנו לתקן. אז אשראי וטוב לנו אם התעוררנו ובאנו מהתת הכרה, כי הנשמה יודעת מאיפה היא באה. רק הגוף מונע ממנה, הנפש הבהמית שנמצאת בתוך אדם, מונע מהבן אדם, אבל זה כל המלחמה. אם זכינו והתגברנו על היצרה, אז כשאנחנו יוצאים מהעולם, הוא מעיד עלינו, והוא אומר, אני בכל הניסיונות ניסיתי להדיח אותם, השם יתברך מהדרך שלך, אבל הם לא שמעו לי. הם עשו רצונך, מגיע להם שכר. אז זה לא רק לנו, זה עובר, נוצר חסד לאלפים, לדורי דורות. החסד הזה שאנחנו שומעים לקדוש ברוך הוא, השם זוכר לנו לדורי דורות את זה. לכן בנות יקרות, קודם צריך לדעת, שידעת את השם, שמתוך התת הכרה יבוא להכרה שיש בורא עולם. אמר אברהם אבינו, אם יש בירה, יש מנהיג לבירה. ואנחנו הבנים של אברהם, יצחק ויעקב, שרה יפקה ורחל ולאמותינו. ולכן בנות יקרות בסייעתא דשמיא, אז קודם צריך דעת את השם. כשיש לאדם דעת, אז הוא מאמין בהשם. הכלי של האמונה זה התפילה. אז בואו נסתכל, בואו נמשיך ונראה, ואז הוא אומר מהו גדר האמונה, ואיזה דבר מביא אדם לידי אמונה שלמה, שלא יתנונע משום רע. זאת אומרת שלא יהיה נבהל משום דבר רע שקורה בעולם. שידע ויקבל כל דבר שבא עליו בשמחה. זאת אומרת, היום בעולם הזה אנחנו מברכים על הדברים הטובים, הטוב והמיטיב, ברוך הטוב והמיטיב, ועל הדברים הלא טובים, ברוך דיין האמת, אבל בעולם הבא אנחנו מברכים על הכל, על הדברים הטובים ועל הדברים שנראו לא טובים בעולם הזה, הכל הטוב והמיטיב. למה? כי אנחנו רואים שהכל היה לטובה. אז אנחנו עכשיו נראה את כל הדרגות, איך אנחנו מעוררים ואיך אנחנו מגיעים לידי ביטחון. נלך לרבינו בחיי שער הביטחון, בספר חובת הלבבות, בשער הביטחון, זה שער הרביעי, שער הביטחון, וכתוב כך, אשר למהות הביטחון, הוא רגיעת נפש הבוטח וישענות ליבו על מי שבטח עליו, כי מי שבוטח, הבוטח בהשם, חסד יסובבנו. מי שבוטח באשם הוא בעצם גורם, בראשי תיבות בוטח, ב' זה ברכה, ו' זה שלום, ת' זה טוב, וח' זה חיים. הוא פותח את כל השערים של ברכה שירדו עליו מאור אין סוף, מהקדוש ברוך הוא. שלום, כשיש שלום יש הכל, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מכיל ברכה לעם ישראל, אלא השלום. יתרה על כן, טוב, אין טוב. הכל הטוב שמצא הקדוש ברוך הוא, הכל כתוב, כתוב שאין טוב אלא שלום. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לא פתח את השערים בשביל עם ישראל, אלא בשביל שלום. הכוח של עם ישראל זה באיחוד של עם ישראל. כשאנחנו מאוחדים, זה רק כשיש בינינו שלום. ואז אין אומה ואין לשון שיכולים לפגוע בעם ישראל. הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו. כי טוב, כי לעולם חסדו. ולמדנו את זה בפעם הקודמת. כי הצמצום של בגימטריה של שם השם, שהוא 26, שם החסד, הוא טוב. זה אותו מספר, כי 26 זה י' כ' ו' כ', 2 ועוד 6 זה 8, וטוב זה 17, 1 ועוד 7 זה 8. 8 זה מעל הטבע, זה שתי עיניים, זה מעל הטבע, זה 8. לכן בנות יקרות, אנחנו צריכים לדעת שמי שבוטח ומעורר את שם השם על ידי זה שהוא בשמחה, בכל מידה ומידה שהשם מודד לו וזוכר שהשם הוא טוב, ודרך הטוב היא להיטיב לברואים, ותלוי בנו איך, כי כשיורד האור של הקדוש ברוך הוא עלינו, יורדות נסע לאותיות, והאותיות השם רוצה רק טוב בשבילנו. אבל אנחנו, בגלל המעשים שלנו, יצרנו מלאכים טובים ומלאכים לא טובים. אז על פי המעשים שלנו מתחברות האותיות לתיבות, יכולה להיות תיבה טובה ויכולה להיות תיבה לא טובה. אז יכול להיות שפע, והאותיות של שפע יכול להיות, הפכות להיות לפשע. יכול להיות עונג, והאותיות של עונג יהפכו להיות נגע. יכול להיות אותיות של תום, תמימות, מלשון תמימות, תום, יכול להיות, לא עלינו, אותיות של מת. אז זה תלוי בנו, במעשים שלנו. אנחנו לא יכולים, אחת הדרכים שאדם נחשב מבוגר, שהוא מקבל אחריות על עצמו, על המעשים שלו.
שהוא אומר, כן, השם, חטאתי, אביתי, פשעתי, עשיתי א', ב', ג', ואתה צדיק. וכל מה שאתה מביא עליי זה בצדק. אדם יכול להגיע לגיל 80 ועוד לא יגיע לגיל מצוות, כי הוא לא יודע את בוראו וגם לא מקבל אחריות, הוא מאשים את כולם מלבד עצמו. אז בנות יקרות, בכדי לעורר את שם הביטחון של הקדוש ברוך הוא, שזה השם של, אומר אריזל, שזה השם של הקדוש ברוך, השם של הקדוש ברוך הוא אלוקים, האותיות שבאות לפניו, בכדי לעורר ביטחו בהשם עדי עד, השם צבאות, אשר אדם בוטח בך, אומר דוד המלך פרק ד' בתהילים פסוק י"ג, והבוטח בהשם חסד יסובבנו. מי שבוטח בהשם, כל המלאכים טובים עומדים, כל ה-72 אותיות של, כל ה-72 שמות של הקדוש ברוך הוא עומדים סביבו. למה? כי חסד, חד זה 8, סמך זה 60, דלת זה 4, ביחד זה 72 שמות של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, והבוטח בהשם חסד יסובבנו. אז בואו נסתכל, אומר רבנו בחיי, בשער רביעי, שער הביטחון, בספר חובת הלבבות, כותב, אומר כך, אשר למהות הביטחון הוא רגיעת נפש הבוטח וישענות ליבו על מי שבטח עליו, שיעשה לו היותר טוב ומתאים לו בעניין שבוטח בו עליו, כפי יכולתו וידעתו את מה שמתאים לו. וכל אחד ואחד מאיתנו, רק עם ישראל יש במרבות, וכל ישראל ערבים זה לזה. מסכת שבועות פרק דף למתת. אכן בנות יקרות, כתוב כך, אבל היסוד אשר מנויה הביטחון מן הבוטח, וכאשר יעדר לא יהיה ביטחון מצוי, הוא שיהיה הבוטח באותו שהוא בוטח עליו, שימלא את מה שאמר ויעשה מה שקיבל עליו. אם המחשבה הטובה עליו שגם מה שלא יתנה ולא קיבל לעשות, הוא יעשה בנדבה וחסד. אז בואו נסתכל בעזרת השם, אז מהם הסיבות אשר בהן ייתכן הביטחון על הבוטח, על הנבראים? הם שבע, יש שבע סיבות שאדם יהיה לו ביטחון במישהו אחר. הסיבה הראשונה זה הרחמים והחמלה והחנינה והאהבה, כי האדם אשר ידע זולתו שהוא מרחם וחומל עליו, בודח בו ונפשו נרגעת עליו במה שיטיל עליו מנייניו, כי הוא יודע שהוא אוהב אותו ויש לו חמלה ויש לו רחמים עליו, אז הוא יודע שגם אם הוא יבקש ממנו משהו יעשה את זה. והשנית, שאם אהבתו, אם זה שהוא אוהב אותו, ידע שהוא לא יתעלם ממנו ולא יזניח את צרכיו, אלא ידע שהוא משתדל ודואג, ודואג לכך, כי אם לא יתברר לו זה ממנו, לא ייתכן שיבטח עליו. אז לא רק זה שהוא אוהב אותו ומרחם עליו, אלא הדבר השני שהוא גם דואג לו, והוא ישתדל לקיים את מה שהוא רוצה בשבילו. והשלישית, שיהיה אותו שבטח עליו חזק בלתי מנוצח נגד רצונו. כלומר, אם הוא חלש, אז בטח הוא לא יכול לעזור לו. אז איך יפתח עליו? אז לא רק שהוא אוהב אותו, ולא רק שהוא לא מתעלם ממנו ודואג לו, אלא גם שהוא חזק ובלתי מנוצח. זאת אומרת שכל מה שהוא רוצה לעשות, מי שלא יכול לעשות. בערבית, שיהיה אותו שבוטחים עליו, יודע אופני תועלויות זה שבוטח עליו, ולא יעלם ממנו מה שמתאים לו במסתריו ונגלהו, או מה שיש לו תקינות בצבו. זאת אומרת, לא רק שהוא חזק ובלתי מנוצח, אלא גם שזה שבוטחים עליו, לא יעלה ממנו שום דבר שהוא לטובת זה שבוטח בו. אז הוא יודע כל מה שטוב בשביל זה שהוא בוטח בו. והחמישית, שיהיה זה שבוטחים עליו, מסורה לבדו הנהגת הבוטח עליו מראשית היותו בהתפתחותו וינקותו וינעורותו ובחרותו וגיל העמידה וסיבתו עד סוף עניינו. זאת אומרת, מהרגע שנולד עד הרגע שיוצא מן העולם, שהוא רק בידיים שלו, הוא לא בידיים של אף אחד. אז בטח, בטח ובטח הוא יפתח עליו. הדבר השישי, שיהיה עניין הבוטח כולו מסור לזה שהוא בוטח עליו. ולא יוכל אחר להזיקו, ולא להועיל לו, ולא יוכל להטיב לו, ולסלק ממנו דבר בלתי רצוי עם זולתו, כעבד הכלוא במקום סגור ברשות רבו. ועל זה אומר רבי חיים מוולוז'ין בנפש החיים, שער ג', הוא אומר כך, הרי אני מאמין באמונה שלמה שאין שום כוח בעולם שיכול להרע לי או להטיב לי, בלעדי הבורא יתברך שמו, כל מה שעושה הקדוש ברוך הוא, הכל לטובה, הכל דעמיד רחמנה לתערבים. זו סגולה מאוד גדולה לרכך דינים מעלינו.
והשביעית שיהיה זה שבוטחים עליו בתכלית הטוב ובתכלית החסד למי שראוי לכך ולמי שאינו ראוי לכך, ויהיה טובו רצוף וחסדו ללא הפוגה ולא מקודה ולא מסופק. בנות יקרות, ולא מופסק, בנות יקרות, הקדוש ברוך הוא כולו טוב, בדרך הטוב להיטיב. ואם עוברים עלינו אתגרים, זה השם, אנחנו לא יכולים להאשים את השם, רק את עצמנו. על ידי מלאכים שיצרנו ותיקונים שיש לנו עוד מגלגולים קודמים, ואם זה תיקונים של הנשמות שקשורות אלינו, אם זה הסבים והסבתות והאבא ואמא, וכל הנשמות שקשורות אלינו, שאנחנו קשורים בו אחד לשני, וכל זה, זה בבחינת הטוב והמיטיב, על מנת שנגיע לתקן את הכל, ועל ידי זה נגיע לקבל את, לקדם פני משיח צדקנו ברחמים בורים במהרה בימינו, אמן. לכן בנות יקרות, נזכור את זה. אשליך על השם יאהבך, והוא יכלכלך. איך אדם, וכתוב, בוטח בהשם חסד יסובבנו, איך אדם גורם למיתוק הדינים, על ידי זה שאם יש התערות הדלתת, את השתערות הדיל אלה, ואם אדם מעורר את שם הביטחון של הקדוש ברוך הוא, שזה האותיות הקודמות לשם הדין של הקדוש ברוך הוא, שזה שם אלוקים, והאותיות הקודמות לו שם בגימטריה עד, והבוטח כתוב, ביטחו בהשם עדי עד, אומר ירמיה הנביא בפרק חף וב, ירמיה הנביא פרק חף וב, לכן בנות יקרות שאדם מעורר את שם הביטחון, הוא גורם לעצמו שרק חסד יסובב אותו, ועל ידי זה הוא ממתיק את הדינים מעליו ומעל כל עם ישראל ומעל כל העולם כולו. אז אני רוצה לברך אותנו שנזכה חודש טוב ומבורך, משנכנס אדר מרבין בשמחה, שנזכה לישועות, שנזכה לראות את הטוב הגלוי והנראה, ובסייעת הדשמיה שנזכה לקדם פני משיח צדקנו ברחמים מורים במהרה בימינו אמן. אליהו נביא זכור לטוב, לעולם יפרד אדם מחברו בדבר הלכה, יחיד ברבים הלכה כרבים. ואחינו כל בית ישראל הנתונים בצרה ובשביעה, עומדים בין בים ובין ביבשה, המקום ירחם עליהם, ויוצא מצרה לרווחה, ומאפלה לאורה, משיבוד לגאולה, השתה בעגלה בזמן קריב, ואמרנו שהשם אלוקים הוא לבוש לשם חסד, שם אלוקים זה דין של שם הדין של השם, ושם יוד קי וב קי זה שם החסד של הקדוש ברוך הוא, ואמרנו ששם אלוקים זה לבוש לשם החסד של הקדוש ברוך הוא. איך אנחנו יודעים? כי אומר אריזל, כי אלוקים זה מתחלק לשני חלקים, זה מלא יוד קי, האות יוד והאות ה. אז במילוי אותיות, האות יוד זה יוד וב דלת, יוד זה עשר, וב זה שש, דלת זה ארבע, ביחד זה עשרים. ה זה ה א', ה זה חמש, א' זה אחד, ביחד זה שש. עשרים ועוד שש, עשרים ושש, יוד קי וב קי. אז בעצם הכל באמת חסד. עם המילים האלה, בעזרת השם, משנכנס אדר מרבין בשמחה, שנזכה למלכות שמיים, מלכות בית דוד, ובניין בית המקדש השישי במהרה בימינו, אמן. Mm-hmm.